טוב לכם, אנחנו בתוכנית הכלכלית. סגר שני, אתם יודעים, הרבה אנשים הולכים לבנקים, דוחים הלוואות, דוחים משכנתות, כן כדאי, לא כדאי. ואנחנו פה אומרים ערב טוב לטל הראל מתתיהו. ערב טוב. ערב טוב, ראש מטה המפקח על הבנקים. וקודם כל תודה רבה שהגעת, ואנחנו נשמח שתעשי לנו סדר בדברים. קודם כל, מה אנשים יכולים, איזה הלוואות אנשים יכולים לדחות, איזה הלוואות אנשים לא יכולים לדחות, מה הבנקים חייבים לאשר, מה לא. בואי נתחיל עם הלוואות, נעבור למשכנתות, ניתן לציבור קצת להבין מה הזכויות שלו. טוב, אז באמת מרגע פרוץ המשבר, הבנקים החלו לסייע לקוחות ומחודש מרץ, ברגע שהוא יצא, אבל אנחנו יצאנו באיזשהו מתווה אחיד, שכבר הרחבנו אותו 3 פעמים, כדי ליצור בהירות לציבור ואחידות מינימליסטית, שכמובן אפשר להרחיב אותה, כדי שהציבור ידע מה מגיע לו ומה הוא יכול לעשות. אז מתווה לדחיית הלוואות בעצם אומר שבמשכנתאות ובאשראי צרכני, זה כבר אחרי 3 גלגולים שלו, מה הוא אומר היום, שלקוח שרוצה, עוד לא רגע בכלל את התשלומים לפירעון הלוואות, יכול להגיש בקשה ולדחות למשך 6 חודשים קדימה את תשלומי הלוואות. זאת אומרת, אם הוא משלם כל חודש בערך 2,000 שקל, הוא יכול לקחת את הסכום הזה, 6 חודשים לא לשלם כלום, ולשלם את זה או בסוף תקופת ההלוואה, או יפרוס את זה על יתרת תקופת ההלוואה. לקוח שכבר אלה אפשרויות שלו, שהוא יכול לבחור. שהוא יכול, ולבנק אין שיקול דעת. זאת אומרת, ברגע שלקוח מבקש את הבקשה הזאת, הבנק מחויב לאשר, כי הבנקים ימצאו את המתווה וכולם פועלים על פיו. מה שאפשר לדחות זה גם את הקרן וגם את הריבית, או רק את הקרן והריבית משולמת בתוך התקופה? אז אם אנחנו מדברים על משכנתאות, אז זה גם הקרן וגם הריבית. אם אנחנו מדברים על אשראי צרכני, אז חלקם נותנים רק את הקרן, שהקרן בהכרח נדחית כברירת המחדל, וחלקם גם את הריבית. אבל לקוחות שכבר ניצלו את זה, כבר אנחנו חצי שנה אחרי פרוץ המשבר, יכולים, אנחנו ממש לאחרונה הערכנו את המתווה, ויכולים לדחות את התשלומים עוד 3 חודשים נוספים, זאת אומרת במצטבר ל9 חודשים, כשגם הערכנו את מועד הגשת הבקשה, אם היא הייתה עד סוף אוקטובר, עכשיו לקוחות יכולים לנצל את הזכות הזאת בעצם עד סוף השנה להגיש את הבקשה, ולדחות את התשלומים, והמטרה, חשוב שהם הבינו, שזה לצורך אוויר לנשימה, זה לצורך קושי תזרימי שלקוחות נקלעו אליו. רק אם הם צריכים באמת את התקופה הזאת, כדי להתמודד איתה ולא לשאת בתשלומים גבוהים שהם נושאים בהם היום, כן. שישתמשו בזה. לא בכל מקרה לדחות את התשלומים. צריך להבין וגם את התשלומים שנדחים, על כל התקופה שנדחית יש עדיין ריבית. נכון. זה עולה כסף, זה לא בחינם. זה לא בחינם, זה לא מענק, זה הלוואה כמו הלוואה חדשה שאתה לוקח את הסכום שאתה לא משלם עכשיו, משלם על זה ריבית, אומנם זה ריבית הסכמית, לא ריבית חריגה, לא ריבית גבוהה, ריבית הסכמית, ללא כל עמלה, אבל כשאתה דוחה אותה... מה זה ריבית הסכמית במספרים? זה כל לווה והריבית שלו. מה הטווח? זה אותה ריבית שהייתה ללקוח באשראי צרכני. זה אותה ריבית שהוא שלם עד היום, הוא ימשיך לשלם גם אחרי שהוא דחה. אבל יש את זה תעלות הזאת שכמובן משלמים את הריבית, ומה שזה נותן ללקוחות, שאם הוא פורס את זה על כל תקופת הלוואה, הוא ישלם כל חודש עוד תוספת לחיוב החודשי. כן. אבל זה ייתן לו את האוויר לנשימה בתקופה הזאת. עכשיו, פריסת הלוואות, ששמעתי דיווחים שונים בעניין, פריסת הלוואות פוגעת בדירוג האשראי של הלקוח או לא? זאת אומרת, אנחנו יודעים דירוג אשראי של לקוח, זה בעצם מה שהלקוח הולך איתו הלאה, ובהמשך שהוא ירצה עוד הלוואות, הוא ירצה דברים נוספים, הבנק מסתכל על זה, לפי זה הוא קובע אם לתת לו, לפי זה הוא קובע את הריבית, נכון? נכון. זה נפגע כשהוא דוחה את ההלוואה? אז בהתאם לכל ההסכמות, וגם עם מאגר נתוני אשראי, יש החלטה מאוד ברורה בנושא הזה. דחיות שנעשו מכוח המתווה הזה, לא פוגעות בדירוג האשראי. זאת אומרת, הן מדווחות, הן מסומנות אולי, אבל כן. לא נעשה בהן שימוש לרעת הלקוח, וזה לא יהווה סממן שלילי. אז מהבחינה הזאת אפשר להיות רגועים. אבל לא לדחות אם לא צריך, אבל לא כי צריך לשלם את זה אחר כך, ויש ריבית לשלם. שמתווספת, והחוב, בגדול החוב צומח. ברגע שדוחים הלוואה בחצי שנה, החוב צומח בגובה הריבית של אותה חצי שנה, זה צריך לדעת. יש איזה מחיר. לברר מראש, לקבל את לבקש גם את העלות של החיוב החודשי לאחר שיגיע היום, כי היום הזה מגיע, בסוף צריך לשלם. אז לברר את הבנק עושה גילוי נאות, אבל לבקש לדעת מה אותו סכום, שזה יגדל בתום תקופת ההקפאה. מה ההמלצה שלכם כבנק ישראל לציבור? איך להתנהג בנושא הזה? ההמלצה שלנו היא להשתמש בכלי הזה, ויש עוד כל מיני כלים שנדבר עליהם, אבל להשתמש בכלי הזה באמת למי שצריך את זה. כי אמנם הרי כל המתווה הזה וההרחבה שלו כבר נעשתה פעמיים, והיא נעשתה עכשיו בגלל הסגר שלא כל כך היה צפוי שיהיה עוד סגר.
אז אנשים שעכשיו, שני אנשים המפרנסים בבית לא עובדים עכשיו, ואין, יצאו לחל"ת, כדי שיהיה להם באמת את היכולת להשתמש בזה, הוקם המתווה. אבל לא בכל מחיר לעשות את הבדיקה, האם זה מתאים. מי שצריך להתווה. לכמה זמן המתווה יהיה? זאת אומרת, אנשים שאומרים לעצמם, רגע, אני אלך, אני אנצל את זה עכשיו לפני שיבטלו לי את זה. לכמה זמן קיים המתווה? כרגע המתווה הזה לעוד 3 חודשים, להגיש את הבקשה. עוד 3 חודשים קדימה. כן, והוא יכול לנצל את זה עוד 0.5 שנה קדימה. אבל זו שאלה מאוד חשובה, מה ששאלת, כי אי אפשר לנצח לעשות עוד מתווה ועוד מתווה ולדחות כל הזמן את התשלומים. התקופה הזאת, 3 חודשים שהערכנו, נועדה כדי שהלקוחות יערכו ליום שאחרי. ומה זה יום שאחרי? היום שאולי לא יהיו עוד מתווים כאלה, ואולי כמובן תידרש מעורבות ממשלתית, אבל לנסות היום להגיע להסדרים שנה קדימה, לראות איך הבנק יכול לפרוס לו, לדחות לסוף תקופת ההלוואה, לחפש חלופות, כי אי אפשר לדחות לנצח. וחשוב להבין שמי שצריך את זה לטווח הקצר בסדר שיעשה, מי שצריך את זה לטווח ארוך זה לא פתרון לטווח ארוך, זה רק מגדיל את הבעיה בטווח הארוך. זה מונע הידרדרות כלכלית, זה עוזר למנוע הידרדרות כלכלית. כן. תגידי, בחודש מרץ פורסם שהייתה התנפלות על הכספומטים, 10% מהכספומטים התרוקנו. הייתה איזה בעלה בבנק ישראל בנוגע ליציבות הבנקים. אני יודע שגם ברשת רצו כל מיני סרטונים של תורים ליד הכספומטים, בעיקר בראשון לציון. נכון, באמת משבר הוא פרץ ככה פתאום, משבר בריאותי הפך מהר למשבר כלכלי, והיה חשש של הציבור שלא יהיה יותר כסף, ולכן הייתה באמת דהירה לכספומטים. אז ברגע שהבנו שיש את החשש הזה, קודם כל מיד הכספומטים מולאו עד הקצה. לא היה שום חשש, והלחץ היה יותר לחץ פסיכולוגי, יחס שלא יהיה כסף, אבל בפועל כן היה כסף לכספומטים, וגם היום אנחנו דואגים כל הזמן למלא את הכספומטים, וגם העברנו מסר לציבור, אין מה לדאוג, הכסף נמצא, הוא לא הולך לשום מקום, וגם תנסו להשתמש, נתנו להם, אמרנו לבנקים לתת להם כרטיסי דביט, שיוכלו למשוך מרחוק. משפט אחרון, אני מבין שאין שום חשש ליציבות הבנקים, ושום חשש לכסף, והכל בסדר. משפט אחרון, הבנקים תורמים למשבר הזה? בכמה הבנקים בעצם הפסידו השנה כתוצאה מהמשבר, כתוצאה מחובות עבודים או מסופקים? ממש בקצרה. קודם כל באמת אין שום שאלת יציבות, הבנקים יציבים, ולעניין התרומה של הבנקים, הבנקים מסייעים ללקוחות במשבר בדרכים רבות, באמת. בכל מיני הקלות שנותנים, בדחיות, אבל לא רק. במוקדים טלפונים, מתגברים את המוקדים הטלפונים, הבנקים מפסידים כתוצאה מזה. מבחינת דוחות הבנקים רואים מפסידים בדוחות הבנקים, אבל זה לא אומר את יציבות המערכת הבנקאית. טל הראל מתתיהו, ראש מטה המפקח על הבנקים, אני מאוד מודה לך שבאת לפה. תודה רבה. אנחנו עוברים לפרסומות, כבר חוזרים, תישארו איתנו. ערב טוב לכם, חזרנו. אנחנו עוברים לנושא קצת שונה מכל הדברים של הקורונה. יש עוד דברים. תשמעו, בשנת 2001 נדמה לי שזה היה, הוצאתי רישיון סקיפר בהפלגה השנייה שלי, זה היה בינואר, היה חורף, הייתה שערה. היא לא הייתה כשהתחלתי להפליג, אבל היא תוך כדי הפלגה הגיעה, ואני, לא משנה, לא אספר לכם את הסיפור, הוא ארוך. התקשרתי למוקד חירום, ענה לי מישהו ששאל אותי אם יש לי דליים להוציא את המים מהסירה, ואז הבנתי כמה מצבי גרוע. לאיש הזה קוראים גיורא קדר, ערב טוב גיורא. אפשר להוריד את המסכה, גיורא קדר, אתה מקים המרינה בתל אביב בעצם, סוכן ביטוח ימי, ככה הגעתי לך אז, והמול של כחול, מגזין השייט והספורט הימי. ואנחנו הזמנו אותך לפה, כי יש כרגע דיון בנושא המרינות בארץ, השרה מירי רגב, שרת התחבורה, תומכת בהמלצות של ועדה בעצם להקמת עוד מרינות בארץ. איפה יש מרינות ואיפה רוצים עוד להקים? בואו נתחיל מזה, מידע כללי. קודם כל, אנחנו באמת נמצאים עכשיו בצומת של הכרעה, לקראת החלטה של ועדת תכנון עליונה בקובעה זה או האחר, על מנת להקים מרינות נוספות במדינת ישראל. איפה בעצם? יש היום מרינה באילת, באשקלון, באשדוד, ביפו, בתל אביב, בהרצליה, בחיפה ובאקו. חלקם גדולות, אנחנו כרגע רואים פה ממול על המסך את המרינה של תל אביב. כן, בואו. ואנחנו רוצים לראות מרינות נוספות. אנחנו זה ציבור השייטים.
אבל אנחנו זה גם כל אותם אנשים שרוצים במדינת ישראל תיירות של ספורט ונופש. תגיד לי רגע, אני רוצה שנייה לשאול כמה שאלות. קודם כל, המרינות היום בארץ מלאות? כן, המרינות בארץ היום מלאות. אין היום מקום לתיירות ימית, זאת אומרת, מי שמגיע עם היכטה לא יכול להיכנס, אין לו מקום, ואנחנו חייבים לדאוג לזה שיהיה לו מקום. רגע, אני מבין שגם יש בעלי יכטות ישראלים לא מעטים שעוגנים בחול כי אין להם מקום בארץ. זה גם נכון? יש היום, לפי הערכה, אין מספרים מדויקים, קרוב ל-1,500 יכטות ישראליות שמצאות בחול. זה הפסד אדיר למדינת ישראל, לכלכלה של מדינת ישראל. א', כל יכטה משלמת מיסים, היא צורכת שירותים, היא צורכת כוח אדם. יש היום בעיה רצינית מאוד בנושא הזה. אבל עוד פעם אני חוזר ואומר, אנחנו צריכים לדאוג שיהיו מרינות, מפני שהמרינות זה השער לשמורת הטבע הגדולה ביותר שיש לנו, וזה הים התיכון. תראה, בעיניי מרינות זה גם, אתה יודע, שאני יוצא עם אשתי בערב לבלות במרינה בהרצליה, זה תחושה של חול. עכשיו, אני רואה שם את כל עם ישראל, אז אני מתגעגע קצת לים היום, אבל אני רואה שם את כל עם ישראל, זה תחושה של חול והכל. אבל אני חושב שההתנגדויות בעצם לנושא הזה נובעות מזה ש... תופסים שטחים של חוף, אין הרבה שטחים של חוף, והנה באים העשירים ותופסים את השטח של החוף ומשתלטים עליו ולא נותנים לאנשים להגיע לים. ארז, הגדרת את זה מצוין. לקחו את הנושא של יכטה, הדביקו את זה לעשיר. יכטה בעברית זאת ספינה. והספינות במדינת ישראל הן לא של עשירים, בדיוק כמו שהמכוניות הן לא של עשירים. יש היום רוב... המוחלט של כלי השייט הפרטיים בארץ, הם כלים שכל אזרח שהולך לקאנטרי קלאב יכול להרשות לעצמו. כמובן שיש גם יכטות ענק, יכטות יקרות מאוד, בדיוק כמו שיש מכוניות ב-2 מיליון שקל, אבל לבוא ולהדביק לכולם את התואר מיליונר, הגזמה פראית, שלצערי הרב מנוצלת על ידי החוגים שאני קורא להם, נטורי הקרתא הירוקים. והם בדיוק אלה שבאים ואומרים שאנחנו גוזלים את השטחים ושצריך לשמור את הים. מה אחוז השטחים היום של מרינות מסך החופים? אפסי. תראה, 8 מרינות. קח, תעזוב רגע אחד, נניח את אקו, שהיא נמל עתיק והיא מקום קטן מאוד, אבל 500 מטר, 700 מטר, תכפיל את זה כפול 6 מתוך 200 קילומטר חוף של מדינת ישראל, או 196 ליתר דיוק, זה אחוז אפסי, דבר שהוא ממש סתם מנוצל בצורה דמגוגית ולא לעניין. מרינה זה דבר רווחי לעיר, נגיד הערים האלה, ערים הרי רוצות מרינה, זה הכנסות, זה דבר רווחי, אני מבין. תיירות זה דבר הכי רווחי שיש, ואנחנו מכירים את זה היטב בכל הים התיכון. אין עיר תיירותית בים התיכון שאין במרינה, לא קיים. בדיוק כמו שאין מלון 5 כוכבים, שאין בו בריכת שחייה. אף אחד לא יבוא לשם. מה שאתה תיארת קודם, שאתה מגיע עם משצחה, אנחנו קוראים לזה חוויה ימית. כל ארכיטקט מכיר את זה, כל בוני ערים מכיר את זה. כשאתה בא לעיר ים תיכונית, יש לך חוויה ימית. החוויה הימית היא לא רק חופי רחצה, החוויה הימית היא, כפי שאתה תיארת אותה, אתה מגיע למרינה, יש נוף של תרנים, של מפרשים, של פעילות, וזה חלק גדול מאוד במה שצריכה עיר תיירות ים תיכונית. את הכותל המערבי ארז לא נצליח להביא לנהריה, וגם לא נתניה. אבל מרינה אנחנו יכולים. ואם לנתניה יש 13.5 קילומטר חוף, ויקחו 500 מטר ויעשו שם מרינה, אז נתניה תהיה עיר תיירות. ואם לא יעשו את זה, אז נתניה תהיה עיר תיירות נכה. נתהיה תיירות גם מכיוון החוף וגם בעצם מכיוון הים. צריך להגיד גם שיחתונרים בינלאומיים שבהם זה גם אנשים עם כסף שמוציאים פה כסף. ודאי. אבל תשמע, אני מכיר את אני מכיר היטב את המרינה, אני מכיר היטב את עולם הים, קצת מתגעגע, מזמן לא הייתי, אבל אני מכיר היטב. אפשר לחזור בתשובה, ארז. תמיד אפשר, תמיד אפשר. גם יש ערך גם לגעגוע. אבל באמת אני יודע שזה, באמת יש מועדוני יכטות, שבאמת שלוש, ארבע ארוחות ערב בחודש, אתה חבר במועדון יכטות, ואתה יוצא עם יכטות מפוארות לים והכל. זאת אומרת,
זה לא באמת רק עסק לעשירים, יש באמת יחתות זולות של 3-4 אנשים שותפים ביחד. או שישה. אני מכיר את זה, או שישה, ואז גם ההוצאות הם כלום. זה 6 משפחות. זאת אומרת, צריך להגיד, זה לא רק קטע של עשירים. אתה יודע, שאת הקטע הזה גם עכשיו בתקופת הקורונה, אנחנו קורונה, מה אתה מביא לי עכשיו הייתם על מרינה ויחתות? אבל לא, זה חלק מה... קודם כל, שייט זה הדבר, מבחינת קורונה, אני חושב הכי בטוח שיש. אתה בקפסולה המשפחתית שלך, הולך לעשות ספורט. אבל את מה שאמרת קודם, אני מבקש ממך, שנסיים את התוכנית, תרים טלפון לחברה להגנת הטבע, ולכל מיני ארגוני ירוקים, שזה בדיוק מה שהם אומרים, והמרחק בין זה ובין האמת, הוא בערך כמו המרחק בינינו לבין יוון או קפריסין. כן. מרינה זה בהחלט פתח לים. ובדיוק כמו שאתה לא יכול לנצל את שמורת הכרמל בלי שיהיו שם מגרשי חנייה, כבישים ושבילים, אתה לא יכול לנצל את הים אם אין לך פתח לים. טוב. והטענה היא שהמרינה גוזלת שטחים, המרינה לא גוזלת שטחים, המרינה פותחת שטחים. אני בעד מרינה באלקנה גם, דרך אגב, פעם רציתי לקחת את השביל ביטחון שלנו, שאנחנו גובלים בשביל ביטחון, ולמלא אותו מים ולהפוך אותו למרינה ולשים יחתות, לא הצלחתי. גיורא קדר, צריך להגיד מול כחול, מגזין הספורט והשייט הימי, שייט, מקים המרינה בתל אביב, נכון? וסוכן הביטוח הימי הגדול בארץ, אפשר להגיד. אני... משפט אחרון? משפט אחרון, שייט, קודם שייט. כל. שייט. תודה רבה לך, גיורא. גמרי. תודה רבה לך. ואנחנו עוברים לנושא אחר לגמרי, אפשר להוריד. אנחנו עוברים למשרד החקלאות הקומוניסטי, אני חייב להגיד את זה. כל פעם צריכים אותי מחדש. הלכתי... לברית המועצות. תקשיב, הלכתי לסופר ביום שישי. אני שותה חלב 1%, הנה, הוצאתי את זה החוצה. לא היה! אין בסופר חלב 1%. אבל אתה צריך להגדיל. והסוגים שאני מכיר, הסוגים שאני קונה, לא היו בסופר. קניתי סוגים אחרים. ואני רואה כל הזמן תמונות. לי לא היה קוטג'ים. באתי, לא היה קוטג'ים, אני קונה, אני צורך הרבה קוטג'ים, אבל שים לב, זה לא ש... איך הוא אמר אתמול מנכ"ל מועצת החלב? לא חסר חלב, אבל אם יש חוסרים, נשלים. אתה מבין? כלומר, אין משמעות למילים, אין משמעות למציאות, אין משמעות לעובדות, העיקר להגן על המערכת, על הסיסטם. רגע, רגע, רגע. מרוב הצבים אומרים לי באוזניה ששכחתי להציג אותך בכלל. נכון. אז גלעד צביק, נכון? עיתונאי בישראל היום, שחוקר כבר את העניינים של ישראל, של משרד החקלאות, לא מעט זמן. בוא תסביר לנו מההתחלה, מה קורה במשק החלב כרגע, למה כולם, אני חושב, כולנו מרגישים שיש מחסור בחלב. קודם כל זה לא מרגישים. ומוצריו. זה לא מרגישים, יש מחסור. יש מחסור. אין פה בכלל, גם המנכ״ל של המועצה, אחרי שהוא אמר שאין מחסור, הוא אמר שהוא ישלים, כלומר יש מחסור. הוא אמר שלא חסר, אבל יש מחסור. כן, כן. שזה, אני רוצה את אבשלום קור שיסביר איך הדברים האלה מתכנסים. אבל קודם כל, אנחנו פרסמנו לפני יומיים בישראל היום, שכבר ב-10 בספטמבר, עוד לפני החגים, אבל כבר שידעו שהולכים לסגר, סגר משמעותו, יותר ישראלים נשארים בארץ, כלומר לא יכולים לצאת לחול, כלומר צורכים יותר מזון, בין היתר חלב, שזה מוצר בסיסי. למרות זאת, השר שוסטר בעצם, איך הוא אומר, ישרר את המלצת מועצת החלב, כלומר השר הנבחר הוא בעצם מין סוג של חותמת גומי של מועצה בלתי נבחרת, להפחית את כיף ייצור החלב לעומת 2019, בלי קורונה, בלי סגר, כן? ב2%, בשיעור ריאלי של 4%, ולדעתי עם זה שיש, כלומר גם בין 2019 ל-2020 נוספו עוד אנשים במדינה, כן? בלי קשר לקורונה, לדעתי אם אתה מחשב את זה יחד עם קורונה וסגר, זה 5-6% בכיף של הפחתת היקף ייצור החלב. למה? למה לזלזל זה קורה? עכשיו, בתגובה, כן, בתגובה שלהם הוא פשוט מתעמם ואומר, לא, זה בסך הכל המשך של החלטה קודמת מהממשלה הקודמת, ואני בסך הכל מאשר, אבל זה לא נכון. כי חוק מועצת החלב נותן לשר החקלאות את היכולת, בגלל זה הוא שר, הוא נבחר ציבור, הוא לא עושה דברו. למה הוא עושה את זה? תראה, למה הוא עושה את זה, אני לא יכול להיכנס... אל תגיד למה, אבל בוא תן את השערות. אני לא יכול להיכנס לראש שלו, כן? אני יודע שכשהוא נבחר, אנחנו יודעים שהשר שוסטר הוא קיבוצניק, הוא מקיבוץ בדרום, מקיבוץ מפלסים, אני מקווה שאני אומר את זה נכון. עכשיו, שהוא נכנס לתפקיד,
כן? אז החקלאים אמרו, או, סוף סוף השר שידאג לחקלאים. אגב, אני מאוד אוהב חקלאים, ואין לי שום דבר נגד חקלאים. אבל שר החקלאות, הוא צריך לדאוג קודם כל לאזרחי מדינת ישראל. כן? קודם כל לדאוג לכלל הציבור, ואחר כך לדאוג לסקטור מסוים, כן? אם זה לא, אם זה לא מתנגש. כמו שאמר מנכ"ל משרד החקלאות הקודם, שהחקלאים לא אהבו, הוא אומר, אני מאוד אוהב חקלאים, אבל ברגע שיש התנגשות בין הצרכים של אזרחי מדינת ישראל לבין הצרכים של החקלאים, מי שלוקח זה אזרחי מדינת ישראל. אנחנו מדברים על אורי אריאל. לא, זה היה מנכ"ל משרד החקלאות, שלמה בן אליהו. עכשיו, אנחנו יודעים שאצל שוסטר, בקיבוץ שלו, כן, יש שם רפתות, מנפקים, יש להם מכסה של 4.2 מיליון ליטר בשנה. עכשיו, אני לא אומר שבגלל זה, בשביל להטיב עם הקיבוץ, הרי ברור שאם אתה מוריד מכסה, אז אתה מוריד דצה, ו... אנחנו לא אומרים, אבל על ביבי היו כבר חוקרים על כזה דבר שנים כבר, וסורקים את בצרו במסרקות באוזן. אנחנו נפרסם בימים הקרובים את המסמך ניגוד עניינים של שוסטר, שבעצם מי שניסחה אותו זה חברתנו דינה זילבר, המשנה ליועמ"ש, זאת שעכשיו מנסחת את הניגוד עניינים לנתניהו. אני רוצה שיבינו, עכשיו נתניהו הולך לעמוד לדין, הוא כבר במשפט. כן, כלומר, המשטרה לא רלוונטית כבר, כן? הפרקליטות, אתה יודע, היא נגדו, כן? אבל היא כבר לא יכולה להכריע, הכתב אישום הוגש. עדיין, לפי מסמך ניגוד העניינים שמתוכנן לו, הוא לא יוכל למשל להיות מעורב במינוי המפכ"ל. למה? ככה, אין שום קשר. אין קשר, המשטרה לא משפיעה. לא, אין שום קשר, אבל עדיין אסור לו. כלומר, הולכים לחומרה בצורה מאוד משמעותית, אותה זילבר, מאפשרת לשוסטר להתעסק ברגולציות שנוגעים למשק החלב, שמשפיעים באופן, והיא מודה בזה, משפיעים באופן ישיר על הקיבוץ שלו, כן? כי אלוהים ומתעסק בעניינים של מכסות ייצור, בעניינים של מחיר מטרה, כן? יש שם כל מיני סייגים, אבל בגדול. ומה ההסבר? ההסבר הוא שמתוך הנפח הכללי של החלב, כן? הקיבוץ הוא יחסית... מועט. אז זה כמו שאני אגיד, בסדר, אז הוא ישן סיגר אחד מתוך כלל הסיגרים שנמכרים במדינת ישראל, הוא קיבל ידיעת סיקור אוהד אחת, אז מתוך כלל הידיעות שהיו בוואלה, אתה אומר עצמך, זה לא הגיוני, זה לא יכול להיות שאתם מאפשרים לשר שהוא חבר קיבוץ, שיש לו רפתות, להתעסק בדברים שיש להם השפעה ישירה. עכשיו, זה מה שנקרא חוות דעת משפטית בררנית. כן, עכשיו אני רוצה פה להגיד לצופים, אנחנו פעם שעברה, אני גם התעסקנו במנכ"ל של משרד החקלאות, כן, שיש לו... שנייה לפני המנכ"ל, אוקיי. אני רוצה להגיד קודם כל, אמר לי יוני סורוצקין, שהתראיין פה גם, שמועצה ברוסית זה סובייט. סובייט, כן. סובייט, מועצת החלב. סובייט. אנחנו ברית המועצות. כן. אנחנו קומוניסטים. לא ייתכן שיקבעו לנו כמה חלב נשתה. לא ייתכן שיקבעו לנו, תכף נדבר על זה עוד פעם, כמה ביצים נאכל. קובעים לנו כמה ביצים נאכל. קובעים כמה ביצים יהיו פה במדינת ישראל. כמה חלב יצרו. די, צאו מזה. אנחנו בשנת 2020. שוק חופשי, שמעתם על זה? תנו לאנשים לייצר. מי שרוצה שישתה ויקנה, ומי שרוצה שלא. ואם לא יקנו מספיק, יפסיקו לייצר, די. אגב, זה לא רק עניינים, זה לא רק אנחנו אומרים. ה-OECD לפני כמה ימים הוא הוציא דוח מיוחד על כלכלת ישראל. הוא אומר במפורש, הוא כבר אומר את זה המון שנים, אבל הוא שוב חוזר על זה, הוא אומר, יש בישראל בעיה בשוק החקלאות של תכנון מרכזי, אתם חייבים לפתוח את השוק, זה משטר מעוות, זה משטר מעוות שפוגע בכם, הוא פוגע בחקלאים, הוא פוגע, התוצרת של החקלאים היא מתחת לממוצע ב-OECD, זה עוד פעם, זה מה שהם אומרים, כן? המחיר שאזרחי ישראל משלמים הוא גבוה, הוא אומר, אתם תסירו חסמים, תעברו לשיטה של תמיכה ישירה בחקלאים, כמו שיש בכל מדינה נורמלית באירופה, תפסיקו עם העניין הזה של ליוו מוצרים רגישים במחסים גבוהים, זה כאילו, כן. לכאורה לדאגה לציבור, אנחנו לא סומכים כן. על האירופים, אז צריך לשלם יותר בשביל עוד רגולציה, ואתה יודע, זה כאילו, כן. למה לא מקשיבים? למה לא עושים את זה? למה לא עושים את זה? אני אגיד לך למה לא עושים את זה. כשאני רואה את השמאל במשרד החקלאות ובמשרד הכלכלה עם אמיר פרץ, עם כל הקטע הזה של המכס על המלט שהוא רצה להסיר, כי סמנכ"ל חברת נשר הוא פעיל במפלגת העבודה שתמך בפרץ וזה, אני אומר, בגלל זה הם רוצים לחזור לשלטון, הם רוצים לחזור לסיר הבשר ולכל הדברים האלה, ולכן לא משנים את זה.
כמה מילים על, על מנכ״ל מועצת הביצים. כן, אנחנו פרסמנו, אנחנו היה לנו סדרת פרסומים על הסוגיה הזו, עוד פעם, ניגוד עניינים, המנכ״ל הוא מושבניק, יש לו מכסת ביצים, אין לו לול, אבל הוא מגדל ביצים, מקבל מזה הכנסה, וזה הופיע בוויקיפדיה, ואז פתאום להפתעתנו גילינו שהאזכור לזה נמחק אלו היה, ואז בדקנו מי בעצם גרם לזה להימחק. מסתבר שמשרד החקלאות בכבודו ובעצמו פנה לוויקיפדיה בשביל למחוק תוכן שאין עליו עוררין. כן. הם לא הגישו נגדנו תביעת דיבה, הם לא אמרו, הם לא יכולים להגיד שהתוכן הוא לא נכון, ועדיין גם ויקיפדיה התיישרה לפי זה. עכשיו, אנחנו גם הוגש חופש מידע לדעת מי בדיוק התעסק עם זה, למה משרד ממשלתי עוסק בסתימת פיות בשביל לשרת את הפקידים שלו, ואני קורא גם לאנשים, הם יכולים לבוא לפנות לוויקיפדיה, לערך של נחום איצקוביץ', של מנכ״ל משרד החקלאות, ולהגיד להם להחזיר את הנוסח. קריאה חשובה, אנחנו חייבים לסיים. גלעד צביק, עיתונאי ישראל היום, תודה רבה. קצת, הרבה נהניתי, הרבה התעצבנתי. פרסומות, חוזרים עוד מעט עם כמה דברים טובים, תשארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם שני אורחים שעושים הרבה דברים טובים. אנחנו עם עורך הדין רוני מלכאי, מנכ"לית הפורום הציבורי לכפרי נוער ופנימיות. נכון? אנחנו נהיה איתך עוד מעט. אנחנו מתחילים עם אבישי לנדאו מיודענו, צריך להגיד, אתה כבר היית פה, מנהל אזור ירושלים בפעמונים. אהלן אבישי, אתה יכול להוריד את המסכה. מה שלומך? תשמע, שלומי מעולה, אני שמח שאתה מחייך, אנשים בחוץ, אתה יודע, פחות מחייכים, בטח האנשים שאתם בעמותת פעמונים מטפלים בהם. נזכיר, עמותת פעמונים, עמותה שמטפלת באנשים עם, תגדיר את זה אתה? עמותת פעמונים מלווה משפחות ויחידים ועוזרת להם להתנהל כלכלית נכון. במיוחד היום במשבר, זה העבודה שלנו. ואתם עושים את זה, צריך להגיד, בהתנדבות מלאה, נכון? נכון מאוד. גם המשפחות לא משלמות כלום, וגם אתם לא מקבלים כסף, והכל בהתנדבות מלאה. יש לנו מתנדבים שפסורים מדן ועד אילת, פשוטו כמשמעו. כמה מתנדבים, אגב? אנחנו עומדים על קרוב ל-3,000 מתנדבים בימינו, והם פסורים פשוטו כמשמעו כדן ועד אילת. רק בירושלים אני מנהל מעל 300 מתנדבים. אתה ראש אגף ירושלים. אני אחראי לאזור ירושלים. מעל 300 מתנדבים, יפה. תשמע, אנחנו בגל שני של סגר ומשבר אנשים, אתה יודע, נדמה לי 75% מהמובטלים ואלה שיצאו לחל"ת עכשיו בגל השני, אם אני לא טועה, אנחנו מדברים על 178,000 נכון לאתמול, 75 מתוכם יצאו כבר פעם שנייה לאבטלה או לחל"ת. נכון מאוד. יצאו, הוחזרו, בום, עוד פעם. מה עושים? מה אתה אומר לאנשים האלה? אני מתחיל איתך ככה ישר נכנס לארץ פה. זורק אותי למים. כן. הגל השני הוא גל מאוד מעניין. מצד אחד, הוא לא בא בהפתעה, אנחנו כבר מוכנים אליו. מצד שני, אנחנו בלי רזרבות. אם בגל הראשון עוד היה לנו קצת מחסניות לשמור, עכשיו אנחנו כבר נמצאים במצב הרבה יותר קשה. אני חושב שהדבר הכי משמעותי היום זה לדעת באמת כמה אתה מכניס, ועל בסיס זה לדעת כמה אתה מוציא. אם אני יודע באמת כמה אני מכניס, ואם אני עובד בעבודה רגילה, יכול להיות שנפגעתי קצת, אבל אם אני כרגע יצאתי לחל"ת ואני מקבל 60% מהמשכורת שלי, או אם אני נמצא במצב הרבה יותר גרוע ואפילו לא עובד, בוא נראה קודם כל מה יש לי, מה ההכנסה. על בסיס זה אני יכול מנגד לבדוק את ההוצאה שלי. אז בוא נבדוק את ההכנסה, ועל בסיס זה לבנות תקציב. עד עכשיו לא גילית את אמריקה, אוקיי? להגדיל הכנסות, להקטין הוצאות, תקציב הכל. איך עושים את זה בפועל? אתה בא עכשיו למשפחה שנמצאת במצב שבו ההכנסות ירדו משמעותית. אתה יודע, יש אנשים בכלל, אלה שהיו מובטלים לפני פברואר, שגם לא מקבלים חל"ת, והם בכלל מתקשים נורא לחזור לעבודה, כי הם כבר מובטלים כמעט כרוניים, לא מקבלים כלום בתקופה הזאת. מה עושים איתם? מה אומרים להם בפעמונים? אתה בא למשפחה כזאת, אתה אומר, ההוצאות אין מה לעשות, צריך לחיות, צריך לאכול, צריך לשלם שכירות או ארנונה או משכנתה, ובמקרה הטוב, הכנסות נורא נמוכות, במקרה הרע הם לא בכלל, ואתה לא רואה איך אתה סוגר את הפער הזה. מה עושים עם זה? אז בוא נדבר קודם כל על אלה שכן יש להם הכנסות. אנחנו כבר מבינים שזה לא ייגמר לא בחודש ולא בחודשיים, ואנחנו מסתכלים על לפחות שנה קדימה. ואנחנו אומרים להם, בוא נשב ונבנה תוכנית.
אנחנו יודעים מה ההכנסה שלנו לפחות עד הקיץ, כי את החלט הבטיחה לנו מדינת ישראל. אז אנחנו יודעים על מה אנחנו נקבל כסף. בואו ניקח מנגד ונבנה את ההוצאות שלנו. לפעמים צריך לחסוך בצורה קלה, אבל לפעמים גם צריך לחסוך בצורה מאוד מאוד משמעותית. אם יש לי אוטו, אין ברירה, אני צריך למכור אותו, אני צריך לעבור לתחבורה ציבורית, אבל אני בונה לעצמי תקציב על כל סעיף וסעיף, ואני בונה את זה בצורה כזאת שאני יכול לחיות בה. אם אין ברירה, ואני גם את זה לא יכול להחזיק, אני הולך למצב היותר גרוע, ובו אני פותח את העתודות שלי. הולך למחסניות. רגע, תקשיב, לפני פתיחת העתודות, כשאתה בא לאנשים ואתה אומר להם למכור את הרכב, ואתה אומר להם לפעמים אולי לעבור לדירה יותר קטנה, תשמע, אתה אומר להם דברים שהם יודעים לבד, הם צריכים מישהו מבחוץ שיגיד להם את זה כדי להקל את זה ולקבל, הרי זה דברים בינינו שאמורים לדעת לבד. כן ולא. העבודה שלנו בעיקר בשלב הראשון להציב מראה, להראות להם את המצב האמיתי שלהם, והיום שאנשים נמצאים בפחד הם לא מעיזים להתבונן במראה ולהסתכל. הם יודעים שיש להם בעיה, אבל הם לא מצליחים לקמת אותה. הם לא מצליחים להכניס אותה לסעיפים ובאמת לדעת על מה הם צריכים להתמודד ואיך. הדבר השני זה שאנחנו גם נותנים להם את הכלים לעשות את זה. את הטבלאות, את הדרך היישומית פרופר, על איך לדעת להתמודד עם זה. זה העבודה שלנו. זה מה שאנחנו עושים ביום. שזה מעניין אגב, כי יש לכם מגוון של יועצים, זאת אומרת, בא היועץ מתנדב למשפחה, הוא לא יודע הכל, אבל יכול להשתמש ביועצי משכנתות, ביועצים מתחומים שונים שהם גם מתנדבים אצלכם כדי לבנות את התמיל הנכון למשפחה, נכון? נכון מאוד. יועץ שנכנס למשפחה וכרגע הוא צריך לקבל ייעוץ משכנתה, או שהוא רוצה לדעת איך להתמודד עם הבנקים, אני לא מצפה מכל מלווה שלי שידע, אבל יש לנו בתוך הארגון הרבה מאוד יועצים שיודעים לתת את הייעוץ המקצועי בדיוק לנקודה הזאת. כן. אם הוא יועץ כרגע בבנקים, זה לרוב מישהו שעובד בבנק ומכיר כן. את הריביות ויודע מה לעשות. זה נותן מידע מאוד מאוד משמעות. כן. עכשיו, אוקיי, אז קטעתי אותך אחרי השלב הראשון של בעצם למכור את הרכב, לצמצם את ההוצאות והכל. תן לי בקצרה את שני השלבים הבאים. לפני שאני אגיע בקצרה, חשוב לדעת, הרבה מהכלים שלנו נמצאים באתר, נמצאים ביוטיוב, נמצאים בפייסבוק שלנו, ואפשר להיכנס ולקבל את כל המידע שם. אנחנו גם עוזרים ומנגישים אותו, אבל המידע נמצא שם במטרה לתת לכמה שיותר אנשים כדי שהם יוכלו להשתמש. אוקיי. היה ולא הצלחת להתאזן, ואנחנו רוצים לרדת לפעולות יותר דרסטיות, יש שני כיוונים שאפשר ללכת אליהם. כיוון אחד זה לבוא ולקחת חסכונות. הרי לכולנו יש התחייבויות ויש חסכונות. ברגע שאני לוקח את החסכונות שלי, אני מגדיל בעצם את ההכנסות שאני מכניס. רק יש נקודה מאוד מאוד חשובה שצריך לזכור. חסכונות זה קרנות השתלמות, זה קופות גמל, זה בעצם לשעבד את העתיד על בדיוק. חשבון. ופה אוקיי. צריך להיזהר בנקודה מאוד מאוד משמעותית, בשום פנים ואופן לא לגעת בכספים פנסיונים. אני יכול לגעת בחסכונות שלי, אני יכול לגעת בקרן השתלמות, אבל לא בפנסיה ולא בכסף של הפיתורים, שני האלה חייבים להישאר בצד, כי אחרת אני מייצר לעצמי בור לעתיד הרבה יותר משמעותי, ולשם אנחנו לא רוצים אוקיי, להיכנס. נתון מאוד חשוב. כשאני הולך בעצם לקחת הלוואה, אני צריך עכשיו כסף, לא הצלחתי לזה, נגמרו החסכונות, אני צריך לקחת הלוואה, מאיפה לוקחים את הלוואה? בין הבנקים מצד אחד לשוק האפור חס וחלילה וחס מצד שני, מה יש באמצע? אז יש באמצע הרבה פתרונות, בשום פנים ואופן לא לגשת לשוק האפור, זה מקום שאתה יודע איפה אתה נכנס, אתה לא יודע איפה אתה יוצא, אבל יש היום הרבה מאוד גורמים פיננסיים שממנו אפשר לקחת כסף. היום כמעט כל חברות הביטוח יכולים לתת לך הלוואה, במיוחד אם יש לך שם איזשהו קרן חיסכון, זה נותן לך דרך להתמודד. תנאים אגב הרבה יותר טובים. תנאים בלא מעט מקרים יותר טובים, רק okay. בוא נזכור דבר מאוד משמעותי. כל הלוואה שאני לוקח, אני צריך גם להחזיר. חברים, ארגון פעמונים, אפשר להיכנס לאתר האינטרנט שלהם, יש שם המון מידע, לא דיברנו גם על התנהלות בחגים, יש התנהלות בחגים שאפשר לעשות, התנהלות כלכלית, יש המון מידע באתר וגם אפשר ליצור אותם קשר ולא בושה להתקשר ולבקש עזרה למי שצריך. אבישי לנדאו, תודה רבה, בפייסבוק, ביוטיוב ובאתר, בהחלט. מוזמנים לפנות. תיכנסו. ופונים אלייך עוד פעם, עורך הדין רוני מלכאי. נקל לפורום הפנימיות וכפרי הנוער. תגידי, כמה נערים יש בפנימיות וכפרי הנוער? יש 30,000 בני נוער שנמצאים בכפרי הנוער והפנימיות. כפרי נוער זה בעצם מסגרות ששייכות למשרד החינוך, נמצאות באחריות משרד החינוך, ופנימיות זה מסגרות שנמצאות באחריות משרד הרווחה. אנחנו כארגון פילנטרופי חברתי,
בעצם ארגון שהוקם בשנת 2012 על ידי אבי נאור, חתן פרס ישראל, מי שהקים את עמותת אור ירוק. הוא הקים את הארגון שלנו, ואנחנו ארגון מתנדב כמו פעמונים, אנחנו עושים באמת הכל בהתנדבות. אנחנו גם לא מקבלים תקציבים ממשרדי הממשלה, למרות שאנחנו עובדים בצמוד עם משרדי הממשלה. כל תוכנית שאנחנו עושים, אנחנו מחוברים למשרדי הממשלה ועושים את זה יחד. והתחלתי לומר בעצם שהארגון שלנו הוקם, כי אבי נאור בעצם מבין שאין קול לילדים האלה שנמצאים בכפרי הנוער והפנימיות. עכשיו אתם בעצם גייסתם 200 מיליון שקלים, נכון? סדר גודל לכפרים האלה. לשיפוצים. לשיפוצים. זה מיזם שהיה 4 שנים שנמשך בכפרי הנוער, עד שהפורום הציבורי לא בא ואמר, בואו נעשה את המיזם הזה יחד עם משרד החינוך, נעשה מאצ'ינג, אתם תביאו חלק מהכסף, אנחנו נביא תורם שיביא חלק מהכסף, אף אחד לא שיפץ את החדרים של הילדים, אנחנו מדברים על חדרים שקיימים משנות ה-70, רוב המבנים של כפרי הנוער והפנימיות זה מבנים מאוד מאוד ישנים, שלא שופצו שנים רבות, והפורום הציבורי גייס יותר מ-200 מיליון שקלים בשביל לשפץ את החדרים של הילדים. בנוסף אנחנו עושים תוכניות נוספות אחרות מדהימות, כדי שוב לקדם ולסייע לילדים בכפרי הנוער והפנימיות. ואת בעצם פה, כי ראיתי, קראתי ציוץ שלך בטוויטר, שאת קצת מיואשת מזה שפונים אלייך ילדים בסיכון, שאין להם מחשב, והיום אם אין להם מחשב, זה לא סתם שהם לא יכולים לשחק בערב בבית במחשב, אם אין להם מחשב אין זום, ואם אין זום אין לימודים, ואם אין לימודים הם שוקעים במקום לצמוח. נכון, הם שוקעים במקום לצמוח, הם מפתחים פערים משמעותיים, פערים חברתיים ולימודיים משמעותיים, והם גם מדרדרים לרחוב. כי ילד שאין לו זום, ואין לו חברה, ואין לו מורה, שיעקב אחריו, שיראה מה קורה, והוא לא נמצא בשיעורים, פשוט יוצא החוצה ומדרדר לרחוב, פשוטו כמשמעו. ואנחנו בעצם, אני כתבתי את הציוץ הזה, ותודה קודם כל על ההזמנה לתוכנית ולהגיד את הדברים, כי אמרתי, שאלתי את עצמי בעצם איפה המדינה? איפה המדינה? למה אנחנו כארגון חברתי, שאנחנו עושים עבודה טובה, אני חייבת להגיד עלינו, ואנחנו מצליחים לגייס מחשבים, וגייסנו 1,500 מחשבים מתחילת משבר הקורונה, גייסנו 500,000 שקלים, פנינו לציבור הרחב, פנינו לאוניברסיטאות, פנינו לכל המוסדות וכל הארגונים שיכולנו לחשוב עליהם, מהקטן עד הגדול, ואני חייבת לומר שבמשבר וירוס הקורונה, בחצי שנה הזאת, ראינו את ישראל במלוא הדרה. עם כל הביקורות שיש לי על המדינה, שבעצם לא עושה את מה שהיא אמורה לעשות, ולא נותנת לילדים עליהם מחשב, שזה מוצר בסיסי שצריך להיות בכל בית, שחייב להיות בכל בית בשנת 2020, במיוחד במצב חירום, שבו כל הילדים לומדים בזום, הם לא לומדים, זה חוק חינוך חובה, כולם חייבים ללמוד. כן. זה משהו שחובה להיות, ויש ילדים שאין להם מחשבים. והיום חסר לכם בסך הכל 2 מיליון שקלים? בדיוק, חסר לנו 2 מיליון שקלים. להשלים מחשבים לכל הילדים בסיכון שנמצאים בפנימיות. ואני מדברת רק על הפנימיות וכפרי נוער. במשפחות אומנה גם, נכון? במשפחות אומנה גם. אז פניתי לצוות של שר האוצר. וואו. והם הבטיחו לבדוק את העניין. פניתי להם היום, לא היה להם כל כך זמן. הבטיחו לבדוק את העניין, אני אחזור אליך עם תשובה, ואני גם אתקן את הצופים. מדהים, מדהים. לגבי הנושא. מדהים, תודה רבה, תודה רבה. אני מאוד מקווה שמשרד האוצר ירים את הכפפה, כי באמת, בכסף קטן, אפשר לעשות שינוי עצום. ואנחנו יצאנו במיזם, אני רק רוצה להגיד מילה על המיזם שלנו, שבתחילת משבר הקורונה, זיהינו שיש מחסור עצום במחשבים בכפרי הנוער בפנימיות. יצאנו במיזם שקראנו לו מחשב אחד משנה עולם, כי באמת מחשב אחד זה לא סיסמה, מחשב אחד באמת משנה את עולמו של ילד בפנימיה, וגייסנו, כמו שאמרתי, 1,400 מחשבים, כמעט 1,500 מחשבים, 500,000 שקלים, באמת בכוחותינו הקטנים, גייסנו, והציבור התגייס, ואני רוצה להגיד תודה רבה לציבור הרחב שתרם, ואם יש אנשים ששומעים אותנו כאן, ומסתכלים על השידור, ורוצים להתראות, הפורום הציבורי, כפרי הנוער והפנימיות, יש לנו פייסבוק, אתר אינטרנט, לכתוב לנו בטוויטר, ואנחנו נגיע עד הבית של הבן אדם, בשביל לאסוף את המחשב, ולהעביר אותו לילד שזקוק לו. עורך הדין רוני מלכאי, אתם שני אנשים טובים, שעושים המון דברים טובים. תודה. תודה רבה לך על הרעיון הזה, מנכ"לית הפורום הציבורי לכפרי נוער ופנימיות. ואני רוצה להגיד לכם משהו, תראו. חבר כנסת חילי טרופר תרם כליה בחודש פברואר השנה. חבר כנסת לשעבר משה פייגלין תרם כליה לפני שבוע. בעיניי אגב תרומת כליה היא האלטרואיזם האולטימטיבי ושניהם בני אדם מלאכים. חילי טרופר פרסם את תרומת הכליה וכתבת של ערוץ 12 ליוותה אותו בתהליך ועשתה כתבה גדולה. משה פייגלין עדכן בדף הפייסבוק שלו שהוא לא כותב פוסטים עקב תרומת הכליה והודיע שהוא לא יתראיין בנושא התרומה. אחרי פרסום התרומה של טרופר, נכנסו 40 איש לתהליך תרומת כליה. אחרי התרומה של פייגלין לא היה שינוי בקצב התורמים. רוב הציבור, אגב, כנראה לא יודע בכלל שמשה פייגלין תרם כליה. אני מדבר עם אנשים, הם לא יודעים. רותם רביב או מישהי שאנחנו לא מכירים, מפדואל בשומרון תרמה כליה. פורסמה עליה כתבה בחדשות 12.
תוך כמה ימים 30 אנשים החלו תהליך של תרומת כליה, ורובן אגב נשים, שזה מאוד מעניין. למה אני מספר לכם את כל זה? כי תרומה שמפורסמת גוררת תרומות נוספות. וזה כולל תרומת כליה, וזה כולל תרומות כספים, ועזרה לזולת, אם בכסף או באוכל למי שצריך, או במחשבים לילדים בסיכון. כל מעשה טוב שתעשו. טוב שמפורסם מביא טוב נוסף. אנחנו נמצאים במצב שבו תרומת הקהילה תופסת מקום יותר ויותר חשוב ומשמעותי. זה הזמן שלנו לעזור אחד לשני, לתרום, לסייע, לתת כתף, לא להשאיר הכל לממשלה. מצוות צדקה מוטלת עלינו היחידים. כולנו מכירים את עורסי המסיבות שכותבים לתורמים, תתרום בלי לפרסם, למה אתה כותב את זה? אל תקשיבו להם. ואתם שאומרים וכותבים את זה, חידלו. אנשים, תתרמו ותפרסמו. זה הזמן לא רק לתרום, אלא גם להציף את הרשת, את המרחב הציבורי שלנו כולו במעשים טובים, בערבות הדדית. ואל תשכחו, תרמתם, אתם מדהימים. פרסמתם את התרומה שלכם, מן הסתם עודדתם אחרים שראו את זה לתרום גם, הוספתם טוב. עזרתם לאנשים רבים נוספים דרך אלו שראו את המעשה הטוב שלכם, ועשו גם. אגב, פייגלין, אורח רצוי ואהוד בתוכניתנו, כתב לי שהוא לא רצה תקשורת עליו ועל הנתרם אחרי שדיברתי איתו על זה, אבל ייתכן ובעתיד הוא יתראיין בעניין, אני מאוד מקווה שכן. זהו. אני רוצה לאחל לכולנו חג שמח, ובעיקר תשמרו על כללי ההתנהגות בקורונה. אפשר להשאיר בסוכות דופן אחת פתוחה בסוכה, אפילו דופן וחצי, חצי דופן לרוחב. יש המון עברור, זה עדיין חוקי הלכתית. תשמרו על המרחב המעוברר, תחשבו על החולים ועל משפחותיהם, ומכיוון אנחנו תוכנית כלכלית, אז תחשבו גם על בעלי העסקים. כי ככל שאתם תשמרו על כללי הקורונה כמו שצריך, ככה בעלי העסקים יוכלו לפתוח את העסקים שלהם ולחזור לעבודה מהר יותר. זה גם עניין של אחריות הדדית, אולי הכי חשוב. חג שמח, חברים יקרים. אנחנו נחזור אחרי החג. אחרינו ריקלין בכיכר הבימה המאובטחת על ידי היסמניקים ששומרים עליו מפני הפלורליסטים שוחרי הדמוקרטיה. להתראות.